תגידו לי, אתם נורמלים? מה אתם שולחים את השליח של הפיצה אליי הביתה? פיצה! אתם חייבים לי 50 שקל פלוס טיפ על המשלוח. שטויות, אלונה, אל תכעסי, את יכולה לקחת משלי, זה עם חמאה, קרונפלקס וריבה. מה? מי מזמין את כל התוספות גועל נפש הזה? מה זה? למה גועל נפש על אוכל? מי שרוצה? לא, תודה. את יכולה לקחת משלי. שלי עם חביתה וגבינה רזה. איכס, שני מגעילים, הם סתם לוקחים את התוספות האלה בשביל שאף אחד לא יאכל מהם. אני לוקח בשביל זה בלי כלום. רוצה ביף? קחי, נו, אל תתבשי, קחי. לא, לא. קחי, תענני על זה. כן, אני עושה את זה מופלטה. את שילמת, קחי, מגיע לך. לא כל כך יפים, אני יודע, ואין שום טעם לרוק שאף אחד לא שומע, אז הם ארזו חצי ארגז, עלו על אוטו למרכז, אז רק תבואו למסיבה של הפיג'מות, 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 אני רעב. גובה מרב. מה זה? מה זה? זה הבטן שלי מקרקרת. כן, בגלל שהראש לא ריק, אז יוצא לו אקו. מה, שומעים את זה? שקט שם למעלה! אני חושב שכל השכונה שומעת את זה. טוב, מה עושים? יש לי רעיון. הגיע הזמן. הנאג'י. קובי, מה? תהיה עדין. מי שם? נאג'י מהאגודה לתרבות הדיור. נאג'י, אני כל כך שמחה שבאת. בוא תיכנס, בוא. שלום. בבקשה. שלום, גברת ברכה, שלום. מה, אני מריח אצלך? בדיוק הכנתי מרק רגל. באמת, איזה יופי. בטח באת לראות איך אני מסתדרת עם השכנים החדשים שלי, נכון? בוודאי, איך הרגל? יכול להיות יותר טוב. בקופת חולים אמרו לי שזה בגלל שזה קר. קר? בטח שזה... תקל. אני לא צריך... אני יודע, צריך לקחת לחמם, זה דבר אלמנטרי לחמם את המרק, ככה הרגל יהיה הרבה יותר טעים, גברת ברכה. אז בוא נלך לאכול. בבקשה, צלחת רגל על חשבון הבית שלך. אני אומר לכם, הברכה הזאת יודעת לבשל. בוא נתחיל חזרה. קובי, יש לך שאתה לא בן אדם. אתה מנצל אישה מבוגרת להשיג לעצמך אוכל. מה איתנו? מה, אנחנו כלבים? טוב, אני נוסע הביתה להביא לנו אוכל. גם אני. מה? אני בכלל לא רעב. מה הביתה? לא היינו בעניין של חזרה? אולי עד הבית ייפתח לי התיאבון, אני יודע. רגע! זהו, אני לא חוזר יותר להורים. הם כבר צוחקים עליי. אני אומר לך, הפעם אחרי אמא של אמא שלך יצא משהו. אין, היא גאונה, תעביר לחמניה. אנחנו לא חוזרים יותר להורים לפחות שבוע. גם בגלל הכבוד וגם בגלל הכסף שאין לנו לכל הנסיעות האלה. תן לי מהמטבוח, עודד. בבקשה, תגיד, אתה מרגיש שאתה חריף? מרגיש? אין לי איברים פנימיים. קח, תחבא את זה עם העוף. לא. לא עם העוף של אמא שלי, תודה לכם. מה של אמא שלי? אילן, אין פה שלי שלך, נו הנה, בוא תיתן מהמטבוחה של אמא של עודד. לא, מעכשיו אני לא מתחלק איתכם יותר בשום דבר. מהיום, לכל אחד יש את המדף שלו. מה זה, למה אתה מקבל את המדף המלא? אתם יודעים מה אתם מזכירים לי? אתם מזכירים לי את המשל הזה על הנמלה והצרצר. אתה קראת לי צרצר עכשיו? נו, קובי, אני מדבר על המשל הזה שהצרצר שר ורקד כל הקיץ בזמן שהנמלה אגרה מזון. מכירים את הסיפור. זה שהנמלה כאב לה לב לראות מישהו נהנה. אתם יודעים מה? בסדר. רק אחרי זה אל תבואו לבלבל לי את המוח כשיגמר לכם האוכל, בסדר? בינתיים מי שמבלבל את המוח זה אתה ומי ששבע זה אנחנו. אני לא מאמין עליכם. תסתכלו על עצמכם, אתם לא מסוגלים לחשוב כמה שעות קדימה? למה אתה אומר את זה? בטח שכן. נו אילן, אתה לא יכול לתת לנו ללכת לישון על בטן ריקה. אני מצטער, הייתם צריכים לחשוב על זה קודם. אבל אמרת לנו לחשוב כמה שעות קדימה. אני מצטער. מה אתה משחק את הנמלה? תגיד, קובי, מה קרה לצרצר בסוף? הנמלה שולחת אותו למות ברעב. אילן, תרחם עלינו, בבקשה ממך, תרחם עלינו. לא, אתם תצטרכו ללמוד את זה מתישהו, תסלחו לי.
מי שלא טורח בערב שבת, רעב בשבת. אבל היום יום שלישי! שיהיה לכם לילה טוב. לך, יא נמלה. הלוואי יאכל אותך דוב נמלים. בוא. למה אתה מדליק את האור? נו, בחייך אילן, אל תהיה כזה נמלה, מה? מה זה קשור? האור מפריע לי לישון. ולי מפריע חושך. די, נו, אל תגיד לי שאתה מפחד בחושך, בחייך. כבר ילד גדול, אין פה רוחות רפאים, אין פה מפלצות, אין פה אף אחד שמסתובב עם פולקה ביד. תלך לישון, יהיה בסדר, תאמין לי. אתה צודק ב100%, אני הולך לישון. לילה טוב. לילה טוב. חלומות פז. עודד פז. בחורצ'יק! האור. מה קרה? מישהו אכל מהמדף שלי. מישהו אכל מהמדף שלי! מישהו אכל לי את המדף? טוב, מי משניכם עשה את זה? מה אתה מסתכל? אני ישנתי כמו דוב. אני רעב כמו דוב. ממש שלושת הדובים אנחנו. עוד מעט תאשימו את זהבה. בואו נרד להמבורגרים, בכל זאת, זה דוד שלי. ויביא לנו משהו לאכול. נראים לא טוב. תודה, דוד גרי. מה היינו עושים בלעדיך? כן, היחיד שאומר לנו את האמת בפנים. אתם אולי איכשהו, אני יודע, מנסים לרמוז לי משהו? לא, פשוט אנחנו רעבים ואין לנו כסף. תקשיבו לי, שמנדרקים, אם אתם חושבים שמצאתם לכם פראייר לטפס עליו, אז תרדו ממני מהר. יש לי מספיק פיות להאכיל בבית. כשיהיה לכם כסף לחצי המבורגר, אז אולי נדבר. כן? אני לא חושב שאנחנו נחיה עד אז. יומיים בתל אביב ותסתכלו על עצמכם איך אתם נראים, תסתכלו, אני הרי ידעתי שלא תצליחו לשרוד פה אפילו שנייה. ויש לכם מזל שזה עכשיו שעון קיץ. מה קשור? כי אם זה היה שעון חורף, היה לכם גם קר. דוד גרי, אתה חייב לעזור לנו. אם לא בשבילי, אז לפחות בשביל גיסתך, אמא שלי, שתיבדה, שנולדה פגה קטנה, גיל 8 חודשים. 8 חודשים, הפרווה, אני זוכר, נולדה ככה קטנה, מה, אני מכיר את השטויות, אני מכיר. היום אתה מוכר לי את אמא שלך, מה תמכור לי מחר? מה? איך קוראים לו? את זה מה... עם ה... למה לא תמצאו עבודה? מה יש? יש לנו עבודה, אנחנו... הפיג'מות! אני גם חלמתי פעם להיות אומן עם שערות ארוכות אבל למזלי, אבא שלי, סבא שלך עליו השלום, נהג תמיד לומר לא תעשה לך מוזיקה כי אין בזה כסף. מזל שהקשבתי לו. אחרת הייתי עד היום אומן בלי שערות על הראש ובלי גרוש על התחת. גרי, אתה חייב להבין, זה עניין של פיקוח נפש. אני זוכר! הציל נפש אחת, שלא לדבר על 3, כאילו הציל עולם ומלואו. כאילו זה היה אתמול. טוב, אני מקווה שנשרוד עוד התקף נוסטלגיה כזה. תראה, מנש, זה לא אתה. זה גם לא אני. זה אבא שלי. תגיד לי, מה יש לאבא שלך נגד אומנות? כלום, כשזה במסגרת תלוי אצלו על הקיר, לא כשזה בן 40 ועדיין גר אצלו בבית. אבל גרי, אנחנו שנייה לפני הפריצה, אנחנו רגע לפני הדיסק. כן, שמעתי, הפריצה דיסק, שמעתי, כבר שנתיים אתה טוחן לי במוח. אנחנו נהיה טובים כמו טיסלן, כמו קצ'גוגו, כמו אלפאביל, מני בגר, שמענו, עזוב. טוב, גרי, אבל אנחנו נשאר ביחד, נכון? אנחנו נהיה מרגנים. אנחנו ניתן לאמנים צעירים לעבוד בשבילנו. גרי, אתה ואני, אנחנו ננהל את העולם. עזוב, בשביל מה העולם? מספיק לי מקום קטן משלי. כן. עכשיו יש לך כבר מקום משלך, קטן ונחמד. אכפת לך אולי לזרוק לנו איזה עצם? אפילו 2? אבל איך אתם מתכוונים לשלם על זה? בתשלומים? תקשיבו לי טוב, חברה של מוגבלים פיזית, נפשית וחברתית. באופן יוצא דופן, אני הולך להיות רחב לנדיב ואפילו לבבי ולהציע לכם עבודה, וככה אתם תוכלו לשלם לי. עשינו עסק? וואנה, אני אומר, נלך על זה יום-יומיים, אחר כך נראה מה יהיה. כן, ועל בטן מלאה גם יהיה לנו הרבה יותר קל. לחשוב, אני מתכוון. עודד צודק. לא, אבל חבר'ה, אני מזכיר לכם שאנחנו לא הגענו עד לתל אביב רק בשביל לטגן צ'יפסים בשמן מנוע. אילן צודק. אנחנו לא נמכור את האמנות שלנו תמורת
המבורגר. שגם ככה לא מי יודע מה טעים. אוי, זה טעים! אוי, זה טוב! אוי, זה משהו יוצא דופן! מה אתם אומרים, חבר'ה? סליחה. בשביל מה אני צריך את זה? בשביל מה עכשיו אני אשאר קטן וחלש ובנות לא ירצו אותי ואני אשאר תקוע איתכם לנצח? בשביל מה הייתי צריך את זה? אילן, אתה מוכן להירגע? אתה גומר את כל האוויר וכרגע זה מה שנשאר לי לוס. אם רק הייתם מקשיבים לי! אילן, תירגע, אף אחד לא מת מרעב. קובי, מה אתה עושה בתוך המקרר? אם רק הייתי מצליח לשים את היד על העכביש הזה. עכביש לארוחת בוקר? אתה בעצמך אמרת שהארוחה הכי חשובה זה ארוחת בוקר, לא? אז מה אתה מקטר? בוא הנה! טוב, חבר'ה, אנחנו צריכים להיות חיוביים, אוקיי? לחשוב חיובי זה אומר עוד כמה שנים אנחנו נשב ונצחק על החוויה הזאת, נכון? באמת, חוויה, אה? אז למה שלא נצחק על זה כבר עכשיו? יפה. צודק, אתם זוכרים שהיינו רעבים? אני רעב. אמא! לא, אין אמא. אנחנו נשבענו שאנחנו לא חוזרים להורים. נשבר לי, אני הולך להשיג אוכל. די, הגיע הזמן הנאג'י. קובי, תהיה עדין. מי? מי שם? נאג'י מהאגודה לתרבות הדיור. בוא תיכנס. שלום, גברת ברכה. שלום. הרי את יודעת שאני אעשה הכל בשבילך, 24 שעות ביממה. נאג'י, אני צריכה גבר. גברת ברכה, אני מבקש, כן? אני בתפקיד, אני מבקש ממך, את מביכה אותי. לא, זה הכל בגלל המקרר, הוא התקלקל ואני לא יכולה להזיז אותו. ממש מזל שהגעת. המקרר התקלקל? כן, כל הלילה הוא לא עבד, והיה לי סיר כזה גדול של מרק, וזרקתי אותו לחתולים למטה, אז ממש הגעת לי בדיוק בזמן. לחתולים למטה? זרקת את המרק? גברת ברכה, טוב שהזכרת לי, אני חייב לרדת למטה. יש לי אספת חתולים בשם האגודה לתרבות הדיור, 2 מילים עם החתולים, אני חוזר אלייך. כל טוב. איזה גבר, היום כבר לא עושים גברים כאלה. בוא הנה, כושי, תעזוב ריצי, תעזוב את הפונקה, אני ראיתי אותו קודם, אה? הו. איזה גבר. בסך הכל אני חושב שהשנים עשו לי רק טוב. שלום, אפשר לקבל המבורגר? איזה צירוף מקרים מטורף! אני בדיוק מסתכל על התמונה של אבא שלך ושלי. סליחה? מה, אתה לא הבן של המיקרוב הזה? גרי, אני המיקרוב הזה. מהפרט! מהפרט! קובי, למה אתה מסתכל עליי ככה? מה אתה רוצה? אני רק רוצה לוודא אתם יודעים, במקרה של רעב קיצוני, אף אחד לא... אתם יודעים מה? אין לי מושג על מה אתה מדבר. אולי כדי שנתקשר להורים ונבקש מהם שיביאו משהו לאכול לפני שקובי יתחרט על מה שהוא עושה? אי אפשר. עם ההורים זה עניין עקרוני. מה זה, עכשיו גם אתה איתו? עודד עם מתוק. אני לא מתוק, אני מר, תעזוב אותי. קובי, אני כולי אור ועצמות. אתה לא מכיר אותי, אני רעיל. אני פג תוקף. אז מה זה המקום הקטן שרצית? לא, באמת, מקום קטן וריק, כמו שאתה אוהב. מנש, בחיי, אתה לא השתנית, נשארת בדיוק אותו מיקרוב, אה? אתה אפילו לבוש אותו דבר. מה זה? מה אתה עושה עם עצמך? מה, אתה מנהל את העולם? אפשר להגיד. נו, די, ברצינות, נו. תשמע, לא עושה כלום, מה? מנש, אני לא אשתך, דבר. תשמע, מאז שפעלנו את הלהקה, אני הפכתי לאמרגן. כן. ודווקא די הצלחתי. ואז קניתי את ערוץ הילדים. ועכשיו כולם עובדים בשבילי. כולם עובדים בשבילך, ואתה... לא עושה כלום? כלום, בוא. אתה יודע, קצת חול, ג'קוזי, לא... ג'קוזי, בטח שאני יודע מה יודע, אני... ג'קוזי, היה לי תקופה סניף בג'קוזי, סניף לא קטן, אבל בסוף נאלצתי לסגור בגלל זה התנגש שם עם התרבות של המקום, אז נאלצנו לסגור, אבל היה שם סניף יפה בג'קוזי, אז מה אתה אומר? אתה לא עושה כלום, וכולם עובדים בשבילך. כן. אתה יודע, גם בשבילי יש איזה 3 שעובדים חזק. בשבילך. אמא, תעשי לי טובה, תבוא עכשיו לקחת אותי... זאת של קובי? אתה מזמין אותנו לארוחה? ארוחה! היי חבר'ה, תראו, אני קצת עשיתי חושבים והחלטתי שאני רוצה להיות האמרגן שלכם. מה?
אני אהפוך אתכם לשלאגרים, אני אעשה אתכם לסופרסטארים, אני אכניס אתכם הישר לראש מצעד הפזמונים, אתם תגידו לי תודה, אתם תנשקו לי את כפות הרגליים, אתם תנקו לי את כל הפאנלים בהיסטור. לא רוצים אמרגן, גרי, תודה רבה. תודה. חבל, כי כל זה היה יכול להיות שלכם. אוכל! רק אם תוכלו לחתום לי פה לפני זה. איפה אני חותם? לא, עודד! אתם לא רואים מה הוא עושה? הוא מנסה לקלוט אותנו באוכל. אסור לו להסכים לזה. בדיוק, אנחנו לא נסכים לזה. אנחנו נציב תנאים. כן, אנחנו רוצים קינוח. ולהגדיל את הצ'יפס. אני רואה שלקחתם קורס במיקוח, אה? לא יפה. אני שבע, זה מפחיד. לא, קובי. מה שמפחיד זה החוזה הזה, ובמיוחד הסעיף הלא נורמלי הזה. מה זה הסעיף הלא נורמלי הזה? הוא אומר שאנחנו חייבים לעשות כל מה שדוד שלך אומר לנו לעשות. ואנחנו לא יכולים להגיד על זה שום דבר? אנחנו אפילו לא צד בחוזה הזה. עכשיו שאני שבע, אולי זה באמת לא היה רעיון כל כך טוב לחתום איתו. אוקיי, אז נדמה לי שלפי סעיף 389 קלנוטי 45 כתוב מפורש שאינכם רשאים לבזבז לי את הזמן, אז קדימה, אפו לרגליים, אני רוצה לראות פה חזרה פדלאות. גרי, תקשיב, אנחנו לא... לא ראינו, לא הבנו, לא קראנו את האותיות הקטנות. מה, יש גם אותיות קטנות? תראו חבר'ה, אתם חתמתם על החוזה, אף אחד לא יכריח אתכם. זה לא מדויק, גרי, תקשיב. תסלח לי קובי, ואם אני לא טועה, לפי סעיף 385/48 כתוב מפורש שכל מה שאני אומר זה נכון, אז תסלח לי. סליחה עודד, לאן זה? שירותים? סליחה עודד, אבל לפי סעיף 523. מה? סתם? צוחקים איתכם, מה קרה? צוחקים! שומר, מה קרה? יאללה, אני רוצה לראות פה חזרה, אפ על הרגל, אני רוצה לראות עשן, יוצא מהכלים, עשן! גרי, אין לנו זכות וטו? בדיוק. אין, לא, מה שיש לך, תסלח לי חבוב. פה זה לא הפקולטה למשפטים, אה? אפ! בגדול. אז אני יכול לשירותים או לא? סליחה שאני מתפרצת, כן? אבל אנחנו כבר בסצנה 20 ומשהו ואני בקושי אמרתי 2 משפטים כל הפרק הזה, זה לא פייר. וגם לא מקובל עליי שאתם אומרים את כל המשפטים בפרק ואותי רק דוחפים בשביל לסתום חורים, ועודד מספיק עם הפרצוף הדבילי הזה. מה? על איזה פרצוף את מדברת? אלונה, מה את רוצה מעודד? את יודעת שהפרצוף לא משדר את מה שהמוח שלו מקרין, לא? אתם יכולים להסביר לי על מה אתם מדברים? הרי בשביל להחליף לעודד פרצוף אנחנו צריכים להשיג לו מוח. אתם לא תצליחו לבלבל אותי. לא. אני דורשת שלי יותר משפטים להגיד בפרק הזה. טוב, לדעתי אלונה צודקת. כן, אנחנו נסדר לך את זה בסצנה הבאה. תודה. רגע, זאת אומרת לי שהפרצוף שלי דבילי? לא, להפך עודד, להפך. להפך. ולהפך זה טוב? יפה. לא רק שאתם נשמעים נורא, אתם גם נראים נורא. תבינו, בשביל תהילה צריכים לשלם. ולשלם בזיעה. אתם רוצים תהילה? תתחילו להזיע עכשיו. או שנביא איזה זמרת ליווי. מה פתאום זמרת ליווי? זמרת ליווי רק תקלקל לנו. כן, היא תסתיר אותנו. ומי שלא יראה אתכם רק ירוויח. תבינו, בשביל למכור אתכם אני צריך איזה פרצוף יפה שיזוז בצד. קדימה! סליחה. מה זה השוביניזם הזה? באמת, מה זה מלמד את הנוער? נו, מה עכשיו? אני רואה לאן זה הולך. אני לא מוכנה להיות הפרצוף היפה של הפרק. נכון, זה לא פייר, אתם הבטחתם לי להיות הפרצוף היפה של הפרק. האמת שלדעתי את די מיותרת. כן. זו צריכה להיות סדרה רק על שלושתנו. סליחה חברים, מה קורה כאן? מה זה כל הקפיצות האלה? אנחנו בשידור. אני לא מוכנה להיות עוד סתם פרצוף יפה. יש לי אישיות, יש לי עולם פנימי. כן, לכולכם יש עולם פנימי. אבל אני קניתי אותו, אני משדר אותו, ואני מנהל אותו. אז תמשיכו את הפרק מיד. מנש, רק שתדע לך שלי לא היה שום קשר לעניין הזה. תגיד לי, גרי, אין לך ככה לפעמים הרהורי חרטה שלא המשכת איתי בעולם האמרגנות? לא. ומי שלא יראה אתכם רק ירוויח. כשנמכור אתכם אני צריך איזה פרצוף יפה שיזוז בצד. היי, מה אתם עושים? באמצע חזרות? מפריעה? לא, מה פתאום מפריע? אלונה זה טירוף מקרי מפתיע? מה, זה לא הבנתם שהיא צריכה להגיע? ועוד אומרים שאני טמבל. Remember
אוקיי, פעם 18. גרי, בבקשה נעשה הפסקה, אני לא יכולה יותר. מה הפסקה? תסתכלו על עצמכם, איך אתם נראים? אתם קוראים לעצמכם להקה? אנחנו נקרא לעצמנו איך שתרצה, רק תן לנו לנוח קצת, גרי. אנחנו נגנים כבר 7 שעות, 7 שעות! עדיין לא שמעתי צליל אחד כמו שצריך! נראה לי שהמקל נדבק לי ליד! די עם ההצגות האלה, זה לא בית ספר למשחק פה! נשבע לכם, אתם לא שווים אפילו את ההמבורגר ששילמתי עליכם! אז אולי באמת כדאי שתוותר עליהם. כן, אנחנו מקרה אבוד. סוף משפט שאני יכול להתחבר אליו, אבל מאוחר מדי. חבר'ה, סידרתי לכם הופעה למחר. אני לא מאמין, פה סידרת לנו להופיע? בית אבות אמרו שאין להם מקום, ופה זה המקום היחידי שאפשר להופיע מהיום להיום. זה מה יש. בית אבות? תגידי לי, מה יש? אבות, זה לא קהל? רגע, הקהל שלנו מבית אבות? חצי מהם ישנים ואנחנו עדיין לא התחלנו להופיע. אז מה? הם נחים. חוץ מזה, זה רק לטובתכם. ככה הם לא יכולים לזרוק עליכם שום דבר, הם לא יכולים לשמוע אתכם, זה על הכיף ככה. מספיק, יאללה, תתחיל. ערב טוב כאן נכבד. שקט שיהיה! אני אילן, אני יוטט. אני אלונה. אני קובי. אנחנו הפיג'מות. בינגו! אין טו. יהיו בשקט! טוב, מה עושים? מה שבטוח אני לא מתופף, הם נראים לי אלימים. חבר'ה, אילן, תן לי מסינתי אקורדיון, זה ירגיע אותם. אוקיי, גבירותיי ורבותיי, ערב טוב, גויסי מציע, יו, מישהו פה יודע לשיר ביידיש? מה יידיש, גרי? הם לא נראים לי אשכנזים בכלל. זה לא משנה, ככה זה תמיד, מגיל מסוים אתה מתחיל לדבר יידיש. לא יודע, אני יכול לעשות משהו, אני לא בטוח שזה יידיש. היידיש המה נשתוקן בסרנדרוול היידיש המה auf wenn sie bitter wenn sie fehlt wie schön und lichtig in Haus wenn diese Mama ist du oi ist wenn nicht erholt von gut wenn sie geht olam היידיש המה נשתוקן בסרנדרוול אתם שוס ענק, אתם להיט, אנחנו פול בוק עד סוף השנה! יש! wenn sie bitter wenn sie fehlt wie schön und lichtig in Haus wenn die Mama ist du oi ist wenn ist der Wolfen gut wenn sie geht olam haba oi abrachi di shemo מה קרה? למה עצרו את הקליפ? אנחנו כבר בסוף הפרק, אבל הייתי בטוחה שסוף סוף יהיה סוף טוב. מצטער, ככה זה. כמו שכוכבים עולים, ככה הם נופלים. אבל דווקא היה להם את זה. רגע, למה? מה קרה? מה קרה? פרסמו בעיתון גיל הזהב שעודד יתעסק עם העריצה. עודד? זה נכון? היא אמרה לי שהיא בת 80. מה, היא גם רוקדת מצוין, אתה חייב לראות איך היא זזה. היידיש המה זה לא פייר. זה באמת לא פייר, שרק אנחנו שוטפים כלים ואת לא. כל הדמות שלי מבוזבזת. די, נו, היו לך בדיחות די טובות בפרק הזה. לא, אבל כתבו לי כאילו אני לא יודעת לשיר. בכלל לא ניצלו את כל היכולות המוזיקליות שלי. אתה יודע שאני יכולה להיות להיט ענק בבית אבות. אבי... אלונה, אם את לא שוטפת כלים, אל תשירי. כן, גם ככה היה לנו פרק מאוד מאוד קשה. אבי נטש אותי לפני שעוד נולדתי, אמי הלכה לעולמים לפני שנים, אין לי חבר אין איש על פני האדמה, עצוב הרע לי בנשמה. עוד פעם, נו! אין לי חבר אין איש על פני האדמה, עצוב הרע לי בנשמה. עודד, מה קרה? לא מאמין שהזקנה זרקה אותי. עוד